צמד חמד. כתבה ריקי זקן. אהבה, היא באה פתאום, מוצאת על ידך מקום ומתיישבת. אומרת שלום, תודה בעד המקום, נוכל להיות שותפים מהיום. נהיה צמד חמד, נהיה אלופים, כי רק כשאוהבים, רק ככה מנצחים. היא רוצה להיות שותפה, להיות חלק במשחק שלך, ולשמור על הסוד שלך. והיא תספר סודות משלה, שלאף אחד אחר היא לא מגלה. נהיה צמד חמד, נהיה אלופים, כי רק שאוהבים, רק ככה מנצחים. בואו נדבר על אהבה. כתבה ריקי זקן. אהבה. אהבה מרגישים בלב, אהבה מרגישים בבטן. אפשר לאהוב חבר טוב, אפשר לאהוב חיית מחמד, אפשר לאהוב בובות, אפשר לאהוב מכוניות. אהבה מרגישים בלב, אהבה מרגישים בבטן, מרגישים שאוהבים. להרגיש אהבה. כשמישהו מחבק אותך, כשרוצים להיפגש, להרגיש אהבה, וכשאתה מחבק. כשאתה מדבר, כשאתה יודע להקשיב. האחר מרגיש, האחר הוא אני, ואני מרגיש אוהב. האחר הוא אני. כשאני אוהב, האחר אוהב אותי. כשאני מבין, האחר מבין אותי. האחר מרגיש, האחר רגיש. האחר הוא חבר. הוא מכבד, אני מכבד. הוא משתף, אני משתף. האחר רוצה לשחק איתי, ואני איתו. האחר הוא אני, ואני אוהב אותו. אני אוהב אותו כי הוא מצחיק, כי הוא חכם, כי הוא חזק ואמיץ. אני אוהב אותו כי הוא יפה, כי הוא מוכשר. כי גם אני כזה אוהב מכל הלב. מכל הלב. מכל הלב להקשיב וחשוב, מכל הלב לתת, מכל הלב לארח, מכל הלב
לומר את האמת מכל הלב. אני רוצה שיהיה טוב לחבר, באמת, מכל הלב. אני רוצה חבר שמח, מכל הלב לעזור, אחד לשני לנצח, להיות יחד. יחד, ששניים משחקים, לא רבים, לא מתווכחים. מוצאים סדר גם באי הסכמה. מוצאים פשרה, מגשרים על מה שרע. מקשיבים תמיד לשני הצדדים. כל אחד מדבר בתורו. כל אחד משחק בתורו. כל אחד מטפס בקצב שלו. קצב. אחד איתי, אחד מהיר, רץ מהר, הולך לאט. כולם בסוף מגיעים לאותה הנקודה. חברים, לא עושים תחרות. תחרות יש רק במרוץ. חברות היא לא מרוץ. חברים, זה לזה עוברים. חברים, אנחנו בוחרים. יש קרובים, יש רחוקים, אבל כולנו חברים. א', אני אוהב, כתבה ריקי זקן. א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר. א', ראשונה, אני אוהב, תמיד בהתחלה. א', אהבה, היתר אחר כך בא. וגם דה וה. אבל א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר. נשיקונת, כתבה ריקי זקן. נשיקונת ליום טוב, זה מה שאתה צריך. נשיקונת טובה ליום של אהבה, זה מה שאתה צריך, אחר כך תמשיך. כך חייכן ונשיקונת על הלחי, נשיקונת טובה ליום של חיוכים. זה מה שאתה צריך, שתדבק לך נשיקונת ללחי. נשיקונת שתלווה אותך כל היום, נשיקונת תעשה לך יום חלום. נשיקונת ליום טוב, נשיקונת לאהוב. שתעשה לך יום נעים, שיהיה לך בלב חמים.
נשיקונת טובה ליום של אהבה. נשיקונת.